תלמוד 10 ספירות, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים א' תש נ' א', א' תש נ' ב'. אנחנו נמצאים בעמוד א' תש נ' א', בטור ב', סליחה, בתש נ' בטור ב', וזה אמרו. וזה אמרו בעניין נסירת, כך כתוב למעלה, בעניין נסירת הדין האלו, יש בית בחינות. זה אומר לנו באות קוף תתוור. שקראנו אותה כבר בפעם הקודמת, למעלה. ומתחיל לבאר לנו את הבחינות. א' הוא להמשיך כל הדינים שיש בקטר שבו ולתנם בקטר שבה, של חוכמה שבו וחוכמה שבה, וכן על דרך זה התשלום יהיו צפירות שבו ויהיו צפירות שבה. כוונתו, מבחינת נסירת 10 ספירות, שלנו כבר הגדולה. כבר דיברנו על זה שנסירה לנו כבר הגדולה, והכוונה במשר רחל ירשה את נו כבר הגדולה. מה זה נסירת 10 ספירות לנו כבר הגדולה? יצד הבן, דהיינו השלומת כלים, דחבת חגת שלו עד החזה. שלמדנו שבן זה השלומת כלים, ומה זה קבלת האורות. עברנו לעמוד א' תו שינו א'. אשר בעת עליית זעירן פין לאבא ואימא, דהיינו למוחין דחוכמה, לקבלת מוחין דאב, נמצא מתבטלת מידתה שלנו כבר גדולה. מה זה, מה מתבטל? מצד התכונה. היות והתכונה שלנו כבר גדולה, חסדים מחוסים, ותכונתה שלנו כבר קטנה, היא חסדים מגולים. אז התכונה הזאת של חסדים, או הכלל הוא שהקטן מתבטל בפני גדול. יוצא שהגדולה מצד התכונה היא זו שהיא רשתית האחרת. איך נקבע מי הגדולה? בכל מדרגה יש עצם מתקללות. העצם הוא גדול יותר, אז תמיד ההתקללות מתבטל לעצם כשיש ביניהם מחלוקת. אבא ואמא ויסוד, העצם הוא בינה. בינה דמה. לכן שמה החסדים שהם אבא ואמא יהיו העיקרים, למרות שהזיווג על חוכמה. אז הם יורשים את יסוד, עם התכונה של יסוד. במלכות העצם היא חוכמה, ולכן רחל היא שתירש כי היא העצם. היא עם תכונת העצם. והנוקבה הקטנה מקבלת מקומה מצד התכונה שהיא חפצה בחוכמה, ומלכות תכונה זו היא עצם ולכן היא עיקרית, ומזדווגת שם למעלה בהיכל אבא ואמא, זה קומת אב עם זעיר אנפין, ולא לאה אלא רחל דווקא, שזעיר אנפין נכלל בבחינת אבא, ונוקבה הקטנה נכללת בתבונה. אבא רוצה לומר, אבא ואמא ויסות. אבא ואמא שהם עכשיו ישראל סבא. דהיינו רוצים חוכמה מצד התכונה. שגם התבונה עלתה וירשה לבינה אילה. הוא מזדבק איתי עם אבא. זאת אומרת שמה שהוא אומר, שזה רב מנכלל באבא, כן, באבא, לא באבא ואמא, בסדר. לא חושב שהוא כתב אבא ואמא. זה רב מנכלל באבא. ולא כבר הקטנה נכללת בתבונה. שאלתה למדרגת בינה. וירשה לבינה אילה ומזדבקת עם אבא. רק מצד התכונה. והכן נבחן שננסרו הדינים דצד הבן. של חבת חגת זה זעיר אנפין. מה זה צד הבן אמרנו? השלמת כלים. שם העשר ספירות של הנוקבה הגדולה, ונתחברו להיות לגר בשביל הנוקבה הנפרדת. זאת אומרת,
שאנו כבר נפרדת, מי היא? רחל. היא מקבלת את החמת חגת. למה? כי היא הגדולה. וזוהי בחינה א' של מסירת הדינים. עכשיו בחינת הנסירה הזו נעשה ביום א' של ראש השנה. ומכאן יש להבין שהנסירה דה ראש השנה היא במדרגת חוכמה ולא במדרגת נשמה. מדוע? כי רק בקומת חיה מתחברים לפרצוף אחד. ויורשת נוקבה הקטנה הייתה גדולה. וזה נקרא נסירה האלף. וזה אמרו, נמשיך הלאה, עוד מובא מלמעלה, אחרי שהבנו את בחינה א' של הנסירה, בואו נבין את בחינה ב'. וזה אמרו בחינה ב', כי הנה בחינת יוצפירות, את זה הוא כותב גם בהמשך, בהמשך של קופת דבר, בחינה הבאת היא כי הנה בחינת יהיו צפירות שלה, הם עומדים בחזהו למטה, בצד הלבשה. ואם כך צריך שהדינים, שבחצי התחתון זה תפארת, שבו ינתנו בקדר שבה. והדינים שבפרק א' דינים צריך שבו בחור מה שבה. ועל דרך זה התשלום הנהי בכל שורי הקומה שלה. אז יש לה 10 ספירות שהיא מקבלת גם מהבחינת הלבשתה לתנהי דזירנפי. כמובן לטוב הזה לבחינת 10 ספירות של בחינת נוקבה הקטנה, הנפרדת. דזיר אנפין עומדת מחזה, הוא למטה שלו. אשר חצי תפארת התחתון, דזיר אנפין נעשה לקטר שלו. וג' 30 מיליונים דנאי. ג' 30 מיליונים דנאי, שלא נעשו לחבד שלה. וג' 30 אמצעים דנאי, שלא, מי הם ג' 30 אמצעים דנאי שלו? אם יש לו ג' 30 אמצעים, זה של יסוד. נעשו לחגת שלה. לא. מה? והתחתונים דנאי שלו, עוד פעם, ג' 30 מיליונים דנאי שלו, נעשו לחבד. זאת אומרת, שליש עליון שלו נעשה לחוכמה. שליש עליון דה הוד נעשה לבינה, ושליש עליון דה יסוד נעשה לדעת. וג' 30 אמצעים, ג' 30, שליש אמצעי של נצח נעשה לחסד, שליש אמצעי דה הוד נעשה לגבורה, ושליש אמצעי דה יסוד שלו נעשה לתפארת שלה. והתחתונים דני שלו נעשו לנהים שלה, דהיינו, על פי אותו סדר. ששליש תחתון לנצח ושליש תחתון לעוד נעשו לנצחות שלה, שליש תחתון ליסוד ומלכות נעשו, שליש תחתון ליסוד שלו נעשה ליוד ומם, דהיינו ליסוד ומלכות שלה. עכשיו קודם הנסירה היא דבוקה עמו בכותל אחד, מחמת שאין בכל ספירה מעשר ספירות שלה, רק בית 30 מיליונים, גלגלת ועיניים. וחסר שליש תחתון, שהם נצח עוד יסוד, הפרטיים באותה ספירה. מה אנחנו יודעים על יסוד ומלכות? שהם הכללים, לא הפרטיים. הכולל של היסוד, הכולל של החסדים הוא יסוד, והכולל של הגבורות היא מלכות. זאת אומרת שהכוללים לא היו עוד שלא היה לו גדלות. אז יש רק חמת חגת, אין את הכוללים, אין את יסוד ומלכות. על כן נעשו כל הזיווגים, תרם הנסירה, בבחינת נוקבה שבגופו. הקטנה של זירנפין, ולא בנוקבה נפרדת. למה? כי אין לה נהי, אין לה מסכים משלה, אין לה כוללים משלה. כי אין לה בחינת נהי, שהם כלים, וזיווג. צריך לומר, מה אין לה? אין לה הוד ויסוד. יסוד ומלכות. לא נצח הוד. יסוד ומלכות אין לה. רק בגדלות שלה יש לה את המסכים שלה לעשות זיווג עצמאי.
לא יש נאי בנאי, אבל אין לו את ה... הוא לא נותן לו עוד את הכוללים, כי הוא נותן לה רק במוצא בקטנות, ורק במוצא בגדלות יש את הכללות. וכללות שהם יסוד ומלכות אין לה. ואתה? מה זה אתה? בגדלות החוכמה בנצירה הבאת. שיצחק גרום מסכים של עצמה, על ידי עלייתם של זון, למען לאבא ואמא, שמקבלים שם מוכלים דאב, יורדת את התאם העיניים שלה. והיא מעלה את החב שלה, שהם נהיה חדשים מביאה. אז מאיפה היא תקבל את היסוד והמלכות? כל השלמה של הכלים שלה באים מלמטה. ונשלמת בכותל מיוחד, ואז עוברת אליה גם הצד הבן שמחזהו למטה, תזי רמפין. בנוסף למה שקיבלה ביום א' דראש השנה, את הבחינות של מחזהו למעלה. זאת אומרת, שמחזהו למעלה כבר יש לה. עכשיו היא צריכה לקבל גם את המחזהו למטה. הם מתחברים לבניין וכבר נפרדת. מי? חבת רגל שקיבלה ביום א', עם כל הנהי החדשים שמקבלת, שזה נקרא שלמת כלים, מתחת הפרסה. וזהו הנהי, וזהו נסירה הבית. שהיא נעשית בעשרת ימי תשובה שבכל יום ננצרת ממנה ספירה אחת. דיינו, שאותה ספירה שלה מקבלת שליש תחתון שלה מביאה ונשלמת. ועובר אל הספירה היא גם חלק מבחינה שכנגדה. שבנוקבה, שבגופו שמחזהו למטה תזירה. זאת אומרת, שהיא מקבלת שני דברים. היא מקבלת גם את חלקה שהעלתה מביאה, וגם את חלקו של זירנפין על אבי מלבישה. דיינו, מהנוקבה שבגופו. ועל דרך זה בכל יום ויום דסרתם את תשובה. עד שניתלו, הנהי החדשים, עברנו לעמוד תשנ"ב, הנהי החדשים לכל עשר ספירות שלו. וכן, כל הצד בן שבנהי דזירן פן התחברו אלינו כמו שבגופה נפרדת. ואז עולה בקומה שווה עם זירן פן מאחוריו. למה מאחוריו? למה לא מפנים? הרי יש לה כבר גדלות. זה אמרנו, כי עדיין לא יכולה לקבל את האורות. אלא שמדובר על השלמת כלים, והשלמת כלים נחשב לאחוריו. שתוכל לקבל את האורות, יחשב פנים. לכן היא קיבלה השלמת כלים, ואז עולה, מה זה עולה? עולה לגובה קומה אחת איתו, אם זה ירנפין מאחוריו. מאחוריו היא לא מקבלת ממנו, אלא מאמא. למה? יש לה שלמת כלים עכשיו, בגובה קומה איתו, יכולה לקבל גם מאמא. וזה לא נקרא כבר על עליון שלה. הגענו לקוף יוטט למטה, אבל תרם שנקרא זה, עוד לא קראנו את קוף יוט זין, קוף יוטחת וקוף יוטט, אז נקרא אותם קודם למעלה. אבל בואו נסכם, שפה לימד אותנו בינתיים למטה את בית הנסירות. יש נסירה מיוחדת ביום א' בשביל המלכות, בשביל רחל. למרות שזה נקרא נסירה יום א', נסירה דלאה. אבל זה לא נסירה דלאה, זה מה שלאה עושה בשביל רחל. אז רחל מקבלת את הספירות האלה. היא לא צריכה לאה, לאה יש לה את שלה. מאבא ואמא. היא אחורה עמדה אבא ואמא.
ולכן מגלה לה רחל את הסודות שלה, שמה הסודות שהוא מסר לה, שבהתחלה הזיווג, איזה סודות יעקב מסר לרחל? מה לה? אני רוצה לגלות לך משהו. מה הסוד הגדול? חייב לקבל בחסדים מכוסים לפני שמקבלים בחסדים מגולים. זה תיקון שנעשה בעולם הצילות. כך הוא מספר לה מה קורה בעולם העליון. ואז לאה יודעת את הסימן הזה, ובאה ואומרת את הסימן, אני לא רוצה לקבל. אני חוכמה לעצמי, לא רוצה לקבל שום דוחה, כל חוכמה שלי. ואז הוא בטוח שזו רחל, כי רחל מכירה את הסימן הזה. למה? כי רחל היא מלכות הקדושה, אותה הוא אוהב. הוא אומר לה, תראי, אני אוהב אותך, אני רוצה לתת את החוכמה, אבל תדעי לך, חייב קודם כל להסתיר את החוכמה. אם את לא תלמדי להסתיר את החוכמה ולהיות בחסדים מכוסים, אין אפשרות לקבל את האור. אבל רחל באמת לא יכולה לעשות את זה. למה היא לא באה ועשתה כמו לאה? כי היא לא יכולה, היא הקטנה. ולאה היא הגדולה. ורק הגדולה שבאה מאבא ואמא יכולה לעשות את העבודה הזאת של חסדים מכוסים עד שרחל יורשת אותה. כי היא לא יכולה להיות בשלמות. אי אפשר לתקן אותה בשלמות בחסדים מכוסים, כי הטבע שלה שעומדת מחזה ולמטה של חסדים מגולים. אז היא לא יכולה לעשות חסדים מכוסים, צריכה שמישהו אחר יעשה את זה בשבילה. ולאה שבאה מהלובן העליון, שבאה מבינה, היא יכולה לעשות את זה. אבל מי שנמצאת במקומה, היא לא יכולה לעשות את זה. ולכן נסירה א' היא נסירת חבת חגת שמחזהו למעלה לטובת רחל. כך נעשה ביום א'. הנסירה ב' מי תקיעת שופר ומטה נעשה על ידי כך שכתר או בית 60 תחתונים של זיר אנפין ניתן לכתר שלה. ואז כל פעם ספירה אחרת מקבלת את החלק שלה, וחוץ מזה היא מקבלת גם את הנהי שלה המביאה. בזה בעיקר היא מקבלת את הכלים האלה שנקראים מסכים של יסוד ומלכות. עוד תקוף י' זין. וזה עניין אופן נסירתה. כי בתחילה הדינים האלו באות לה על ידי זיר אנפין, שנותן לבחינת הגבוהות אשר בדעת שלו. יען כי אמא עלתה, אמא הילה הייתה מתפשטת בו, אבל אתה. שנפלה עליו תרדמה, לטובת קומת חיה, שמה שנתן לפני את זה בקומת נשמה, ונסתלקו ממנו עם העילה, וגם נסתלקו ממנו המוחין שלו, שהיו בתוכם, בתוך התפשטות נהי די עם העילה שבו. דיינו, קומת נשמה הסתלקה ממנו. כלפי הנוקבה. זאת אומרת, היא רואה בו כבר כקטן, ולא כגדול. ואז גם יתרד גבורה שבדעת נסתלקה ממנו. וכבר לא יכול לעשות זיווג, אם אין לו יתרד גבורה שבדעת. קופי אותך בחר, הסתלקותה מתוכו. של מי? של היתרד גבורה שבדעת. מתפשטת עם העילה, בבחינת הנהי שבה, רגע, עושים את זה, מתפשטת עם העילה שבבחינת הנהי שבה, תוך הנוקבה עצמה. דיינו, מחזהו למעלה, בהיכלה בבימה. זה עם העילה. ואותם הגבורות דהיתרד גבורה, נמשכים אליה על ידי הבינה, שלא על ידי זירנפין. למה זה אפשרי? כי בנוקבה הגדולה שבבינה, בינה היא עליון שלה ולא עלי עליון. אז אחר הסתלקותה ממנו, מתוכו, היא מתפשטת בנוקבה עצמה.
ואותם הגבורות דיתרא דגבורא נמשכים אליה על ידי הבינה שלו על ידי זירמפין. כמו בית המאורות הגדולים. כמו שכותב זה היטב, כמו שמסביר זה היטב בברכת המפיל חבלי שינה וכו'. ואין שם היטב. גם נתבר לכמן בעניין קבלת השופר, כי שם נתבר עניין מה שנסתלק מן זירמפין. שם בינה ויתרא דגבורא להיכנס ברשת דנוקבה. אבל מה החוכמה ויתרא דחסד? נשארו בסוד אור מקיף על רשע דזירמפין. איזה מוח חוכמה ויתרא דחסד שצריכים להינתן בבחינת חסדים לנו כבר. אז זירמפין מקבל אותם לטובת לנו כבר. ויתן לה אותם ויותם למטה. בסוכות. אז הם שרו בסוד אור מקיף על רשת זירמפין. והרי איך נסתלקו הדינים וגבורות מזירמפין שהיו הולכות לצד אחוריו, להיכנס ולהתמשת בנקבה. ועל ידי כך היו מחוברים אחור באחור. ואתה מסתלקם מתוכו. ונכנסו בה בנו כבר הגדולה. שלא על ידי זירמפין. נפרדה ונשרה ממנו. מי? לאה. נו כבר הגדולה. שם יחזרו למעלה זה זירמפין. היא נשרה ממנו, והיא כבר לא נו כבר שבגופו. וניתנו בה כל הגבורות האלה. נמצא, כי נתינת הדינים והגבורות בה, שלא על ידי זירמפין, היא גורמת אל הנסירה שתיפרד ממנו. למה? כי זה מעמיד אותה במצב שהיא שווה לו. במה היא שווה לו? בזה שהיא מקבלת ישירות מאותו מקור שהוא מקבל ולא מקבלת ממנו. היא לכאורה לא צריכה אותו, אז הוא לא גדול ממנו. זה נפקא מינה גדולה בחיים, שכשאתה יודע שאתה רוצה להיות חזק כלפי מישהו ולא קטן ממנו, אתה לא צריך לקבל ממנו, אתה מקטין את עצמך. כל פעם שאתה צריך לקבל ממנו, למשל, אתה צריך לקבל כל הזמן מחמאות. אז מי שאתה מקבל ממנו מחמאות, אתה הופך קטן מפניו. ותאר לך שאתה צריך לקבל מחמאות מהאדם, שנמצא כבן אדם שאתה לא מעריך. ואתה רוצה שיגיד לך כמה אתה חכם, כמה אתה יפה, כמה אתה טוב, אבל אתה לא מעריך אותו. אז אתה הופך להיות קטן בעיניו. ומה אתה מתכוון? אתה אומר לו, תגיד לי כמה אני גדול, ואז אני אהיה גדול. הוא אומר, לא. אם אתה צריך שאני אגיד לך כמה אתה תהיה גדול, אז אתה קטן. כי ממני אתה רוצה לקבל, אז אתה קטן ממני. אז מה עושים הגאוותנים? כל הזמן מקטינים את עצמם. כי הם צריכים כל הזמן מחמאות מהסביבה. שיגידו להם כמה הם גדולים. למה? בגלל חוסר ביטחון. וזה עושה אותם להיות יותר קטנים. ואם אתה בא ונותן לו מחמאה, הוא לא ממש צריך את זה. משהו מהצד. יש לו כבר מלמעלה, הוא יודע מה הוא עשה, מה הוא לא עשה. שאלה מאיפה הוא רוצה את השכר. אם הוא רוצה את השכר ממך, אתה בעל הבית שלו. אבל אם הוא רוצה את השכר מהבורא, שיקבל מהבורא את האור. למה הוא צריך ממך את האור? למה אתה צריך ללכת ל... למה בן אדם צריך ללכת לחברו ראובן ושהוא ייתן לו את הפרגון? למה לא מהקדוש ברוך הוא? למה אנשים מחפשים כל הזמן כבוד מהסביבה? ומה הרגשה שסיטרא אחרא נותנת להם? גבריאל? אייזנר?
היא נותנת להם הרגשה, הקליפה נותנת להם הרגשה, לא, זה דווקא יעזור, בסוף תראו כמה אני גדול. אם אני אספר להם כמה עשיתי, וכמה אני גדול, וכמה עשיתי הרבה יותר מהם, והם לא עושים כלום, אבל הם צריכים לפרגן לי על זה. בעצם אתה בא להקדין את השני, ואתה צריך ממנו את כל עוצמת הלב שלך. עשית אותך קטן, טנטן, טנטן ממנו. אפילו שניפחת חזק את החזה. אבל כל האוויר שלך ממנו. ואם הוא לא יעריך אותך, מה אתה תעשה? אתה תרביץ לו עד שיעריך אותך. ותרד עליו עד שיעריך אותך. ותעניש אותו עד שיראה לך כמה אתה גדול. למה? בשביל מה? נמצא כי נתינת הדינים והגבור רבה שלו על ידי זירנפין היא גורמת אליו מסירה שתיפרד ממנו. כי אינה מקבלת ממנו דבר. ובין דברים אלו שהם נתינת הגבורות בה והנסירה נעשו כאחד. שאת הגבורות, את הכוח, גבורות כמובן עם מסכים, קבל מלמעלה, ואז הוא יכול להיות שווה לבחינה שלידו. אז אפשר להיות חברים אמיתיים. אם לא, נים חתולים. קוף יותר תאור פנימי. נתינת הדינים והגבורות שבה, שלא על ידי זירן, פני גורמת על הנסירה שתיפרד ממנו, כי אינה מקבלת ממנו דבר. זה דבר חזק זה. אם היינו מבינים את הפסקה הזאת לבד, היינו יכולים להיות מאושרים. מאושרים. להפסיק, לעבוד ולרדוף, כדי לקבל את התמורה שלנו, ממי שאנחנו לא רוצים להעריך אותו בכלל. וכבר נתבהר לעיל, עניין עלייתם למען, לאבא ואמא. והתקלל אותם בזיווג שלהם. שזירנפין נכלל באבא. ונוקבה נכללת באמא. עוד פעם. כבר נתבהר לעיל. עניין עלייתם למען לאבא ואמא והתקלל אותם בזיווג שלהם. שזירנפין נכלל באבא בקו ימין. ונוקבה נכללת באמא. הנה נבחן כאן שהנוקבה מקבלת המוחין ישר מאמא, עצמה, מתוך התקללותה בה, ואינה מקבלת כלום מזעיר אנפין. מה, אישה לא צריכה לקבל מבעלה? במצב הזה לא. את השלמת כלים האלה לא. היא הופכת להיות שווה לו. אחרת לא תהיה אהבה. אחרת זה התבטלות. הולכים כתף אל כתף. זה חברים. ששניהם יכולים לנהוג יחד ממקום עליון. כי זירנפין כלול באבא. שאמא מקבלת ממנו משפט את הנוקבה הגדולה בה. אמא מקבלת מאבא, אבל היא זו שמשפיעה לזירנפין, לנוקבה. גם נבחן שנעיד אמא מתלבשים בנוקבה. כי נעיד העליון מתלבשים בתחתון. הם מבחינת האור חוזר עולה מהמסך. כי נעיד העליון מתלבשים בתחתון, מבחינת האור חוזר עולה מהמסך. הוא מעמד תחתון במקום העליון. הוא מלביש שם הערות של תחתון, של המוחין זה תחתון. איך נקרא עם כל אלה? כל השורה הארוכה הזאת, נגיד את זה בקיצור. כשהעליון עושה זיווג דקה לתחתון, הוא עושה אור חוזר. כדי לתת לו את האורות, צריך לתת לו את זה במסגרת של אור חוזר. הנהי, הם נקראים האור חוזר הזה. ובקיצור הם נקראים לבושי מוחין. לבושי מוחין, שהעליון נותן לו תחתון. זה נקרא שהוא נותן לו את הנהי שלו. אבל באיזה מסגרת הוא ייתן לו? באיזה גובה קומה? של התחתון. לא שלו עצמו. כי הוא עושה זיווג בשביל התחתון. אז הוא צריך לתת לו את זה באיזשהם סוגי היגיון. אז הוא נותן לו את זה לפי היגיון של התחתון. שעל כן גם, בעת שהתחתון יורד למקומו, נותן לימו את הנהי האלו, בבחינת לבושי מוחין. אז מה זה הנהי הללו? הבן שלך שואל אותך שאלה, ואתה
חושב בשבילו עכשיו, כי אין לו איך לחשוב. אבל איך תיתן לו את זה? עם היגיון של תחתון, לא עם היגיון של עליון. אבל אתה נותן לו את האור עם ההיגיון של אותו אור. זה כמו שרצו לתת לנו את העולם העליון. איך נתנו לנו אותו? דרך לבושי מוחין של התורה, לפי התפיסה שלנו בעולם הזה, בשפת בני אדם מדברת איתנו התורה. אנחנו צריכים לחלץ מזה את האור. צריכים לראות איך לעשות את זה. אם יש לי עברי טעם משלי, דיינו מסכים משלי, אז אני יכול להרגיש את הטעם שעצור בתוך התפוח. כי הטעם של התפוח ניתן לי בלבוש של תפוח. אם אני לא יודע לחלץ מלבושי המוחין הללו את הטעם של התפוח, דיינו, אם לי לא יהיה מסכים של התפוח, שהם מסכים שמתאימים לעולם הזה, אני לא יודע לעשות את הטרנספורמציה הזאת בין תפיסת העולם הזה לאור שמנונח בלבושי המוחין שנתנו לי. כי אם לא יהיה לי את הטעם של התפוח, או אם אני שחל, או סחרן, יש לי מחלה, יש לי מנדה מחלת הסוכר, אז הוא לא יכול לתפוס את הדברים המתוקים, אסור לו. או שאין לו שכל, הוא לא יכול לתפוס את החוכמה. אין לו תבונה מספקת של אדם, למשל אם הוא לא יכול לעזוב את עצמו, הוא אף פעם לא יבין מה רוצים מלמעלה. ולכן הוא צריך את עברי הטעם, את הגבורות האלו, כדי להיות יכול להבין מה מדברים איתו בכלל. אז אלו מבחינת לבושי המוחין, כמו שהלבישו אותם במקום העליון. ומתוך שהנוקבה הגדולה, ומתוך שהנוקבה כלולה במסך דעים העצמה, הרי מקבל את האור חוזר הזה שעלה שם והלבוש המוחין שלה. והם מתלבשים שם בנוקבה. איפה? למעלה. באופן שבחינת נעיד האבא נעשו שם, איפה שם? בהיכל אבא ואמא. וזה רמפין. ובחינת נעיד האמא, נעשו שם, איפה שם? איפה? בהיכל אבא ואמא, לבושי מוחין לנוקבה. ואין לנוקבה שום דבר עם זעיר אנפין, שאינה מקבלת ממנו, אלא מאמא, דהיינו עצמאית. וזה אמרו, ואתה בהסתלקה מתוכו, ונכנסו בה שלא על ידי זעיר אנפין, נפרדת ונזרת מאיתו, וניתנים בה כל גבורות, הם. אז מה עושה את הנסירה? זה שמקבלת לא על ידו. כי נתינת הדינים והגבורות בה, שלא על ידי זעיר אנפין, היא גורמת אל הנסירה. איך נקרא לנסירה במילה אחרת? עצמאות. שתיפרד ממנו, כי אינה מקבלת ממנו דבר. העצמאות הזאת היא טובה או לא טובה, היא מסוכנת. עד כדי כך שהבריאה קיבלה עצמאות מהבורא. כשמקבלת עצמאות, מה צריך לקחת? חיות אישית, מצוין. למה? מה? לקשר. אחריות אישית לקשר. כשבן אדם מקבל עצמאות, פתאום הוא יכול להבין לבד מה כתוב. פתאום יש לו הבנות מצד עצמו. אז למה הוא צריך להיות אחראי לקשר? מה הסכנה? שהדין הזה מפריד אותו מהעליון. אז מה הוא צריך לעשות? לתקוע בשופר ולעורר את עצמו, אני מחויב לקשר. בחיצוניות הוא לא יכול להיות מחויב לקשר, הוא צריך לוותר על החיצוניות. כי ברגע שהוא קיבל את הכלים הגדולים, בחיצוניות זה לא ערות, הוא צריך להתפלל מבפנים, להרגיש, למסור את עצמו ממש מכל ליבו. אם לא, הוא מנסה לעשות את זה רק מבחוץ, ולעשות רק את הפעולות החיצוניות. הנה, הלכתי עם כיפה, נטלתי לרב את הידיים. זה לא מקשר אותו. צריך מבפנים לראות שהוא מוותר על משהו, את כל העוצמה הזאת שהוא קיבל, שהוא מוותר לקשר. מתי עושים את זה? ביום הכיפורים. מוותרים על כל הכוח הזה, לכאורה של העצמאות. בהתחלה של השכל, אחר כך של הרצון. מבטרים על השכל, מתי? בכפרות. את אותו שכבי שמבדיל בין יום ולילה, בין אמת לשקר שוחטים, אני, השכל שלי לא שווה כלום. למרות שאני מרגיש שאני מבין, לא כשאני לא מבין. כשקיבלתי כבר עצמאות ואני מרגיש שאני מבין, אז במקום לבוא לרב שלו ולתת לו עצות, הוא צריך לשחוט את הראש שלו לפני שהוא נותן עצה. אבל אם הוא נהיה גדול מספיק, הוא לא היועץ, הוא הראש, ועושה את הקדוש ברוך הוא רק מן שוליה שלו.
ואם הקדוש ברוך הוא לא עשה כמו שהוא רוצה, אז הוא כבר מוכן להוריד את הכיפה. למה? כי הוא לא מנהל את הדברים כמו שהוא אמר לו. הרי הוא אמר לו מה לעשות. לא, הוא מקבל את עוד מה שהקדוש ברוך הוא עושה. הוא בסדר, הוא מסתדר כוכבים בסדר. אבל לא בדיוק איך שהוא אמר לו. אז ממה הוא צריך ללכת אחריו? מה בכלל הוא צריך להתערב בעניינים הפרטיים שלי? אז מה הוא אומר לו? ילכו במועצותם. אם שהיו שומעים בקולי, כמעט, כמעט, רק כמעט, אויבי המכניע. אבל אם לא, ילכו במועצותם. יעשו מה שבינים. ילכו בעצתם של עם עצמם ונראה לאן יגיעו. עזבו אותי יום, עזבו אותם יומיים. הם מתרחקים צד אחד, אני מתרחק גם צד שני, זה יומיים נפרדו. כי הם הלכו רק לרצון העצמי שלהם. פירוש. כי מקודם הנסירה היו מוכין של הבאים מזעיר אנפין. שני, די אמא עם המוכין השייכים לנוקווה הנפרדת, היו מלבושים רק בזעיר אנפין. והוא השפיע אותם לנוקווה דרך אחוריו. באיזה מצב מדובר? בקטנות. והוא השפיע אותם לנוקווה דרך אחוריו, או בגדלות הנשמה. מה שאין כן אתה בעליתם לאבא ואמא, דיינו למוכין לחוכמה, שזירן נשאר למטה בסעות תרדימה. דיינו הכלים, החיצוניות נשארה למטה. והמוכין עלו והסתלקו בסעוד עליית מן. שפירושו שהמוכין דגר ולבושם. שהם נעידי אבא ואמא. נסתלקו ממנו ועלו בסעוד מן. ואז בהיותם שם. בהיכל אבא ואמא. שזירן נכלל באבא. ונוקווה נכללת באמא. ועוד לא דיבר איתנו על כך שאבא ואמא עצמם גם עשו איזו טרנפורמציה שם. שכל הימין הלך לאבא, שקיבל את כל צד המה, ואמא קיבלה את כל צד הבן, את כל צד הגבורות, ואת זה נתנה לנו כבר. ונמצאים שני די אמא אינם מתלבשים שם בזעיר אנפין. למה? כי הוא הלך לקרב ימין, הוא מקבל רק מאבא. אלא רק נהי די אבא בלבד. ונהי די אמא נפרדו מזירן פינו באו ונוקווה, כי היא מקבלת שם המוכין ישר מאימא. אז היא מקבלת הנאי מאימא. ונמצאים שם האזון שנפרדו זה מזה לגמרי. איפה שם? בהיכל אבא ואימא. דין קשה מאוד. דין הקשיא. היא שם מ"ב. מה זה מ"ב? אור הבשג. אור של שלמות שבא מלמעלה להשלמת כלים. זה אור של צמצום א' שם מ"ב. היא שם השם מבורך מ"ב. גלגלת אב סג, גלגלת ארבע אותיות, אב יוד אותיות, סג, 28 כ"ח אותיות, יחד מ"ב. כל האור של למעלה מתאבור של שייך לצמצום א'. זה מגיע, לא להתלבשות בכלים. זה מגיע מצד הגבורות האימא, שזה ניתן לה, נותן לה את הכוח הגדול להתנסר ממנו. הרי שקבלת המוכין שלו על ידי זעיר אנפין, זה עצמו מנסר ומבדיל לנו כבר ממנו. קבלת המוחין אנחנו נסייג את זה. קבלת המוחין, הכוונה היא לצורך השלמת כלים. ולא להתלבשות בכלים. זה עוד צריכה לרדת למקומה, לקבל חסדים, לכן זה יהיה גם אחורה. שלא על ידי זירן בין עצמו מנסר ומבדיל לנו כבר ממנו, כי אתה אינה מקבלת ממנו. דבר. וזה שכותב הרבה דברים אלו שהם נתינת הגבורות בה, והנסירה באים כאחד. מה ההרגשה שלה כשהיא לא מקבלת ממנו? היא רוצה להיות פמיניסטית. היא רוצה לזרוק אותו לים, היא לא צריכה אותו. היא רוצה להשתלט עליו. ואם לא, אז גם כל מה שהוא נתן לקודם הופך להיות השם בזה. והיא אומרת, רגע, את עכשיו השתלטת עליי? עכשיו אני עצמאית, אני ארמוס אותך. למה? איך היא תרגיש גדולה אחרת? צריכה הצדקה, כל מה שהיה. אבל אם היא נאמנה, ופה העניין הגדול, הנאמנות. איך קונים את הנאמנות? צריכים מוכין חדשים? רגע. משהו מתבלבל לי פה. אני אורחת פה. השלמות שלי שלמות בלתי תלויה. ומתי קונה את המוכין האלה של אורחת פה? מתי? בסוכות. ואם היא לא קונה את האושפיזין הזה שאני אורחת, אז בזה היא טועה. אז היא נהיית גוי.
ואומרים לה, רגע, איפה מצוות הסוכה שלך? היא מבעטת ברגע שיבוא האור, והיא מרגישה, אני רוצה את האור, אתה לא מעניין אותי. אז היא מבעטת באמונה, מבעטת בקשר, מבעטת בסוכתה. אבל ישראל לא מבעטים בסוכתה. הם לא מבעטים באמונה גם כשהם מקבלים את האור הגדול. הוא בא לקשר, הוא לא בא לעצמם. וכולם נבחנים בזה. מהדברים הפרטים ביום יום, עד התנועות הגדולות בחיים. זו הבחינה העיקרית. כשאתה מרגיש כבר שיש לך דעת, האם אתה הולך למעלה מהדעת? כשאין לך דעת זה לא חוכמה. העליון שלך הופך להיות יועץ, נאמן, אתה מוכן ללכת אחריו גם לנשק לו את הרגליים. רק שתקבל את מה שאתה רוצה. כשאתה עצמאי ואתה יכול לבד, מה אז אתה עושה? שאם קבלת המוחין ישר מהימא, נעשתה בניין נבדל לעצמה ואינה יונקת יותר מן הזעיר אנפין. ואחרי ההבנה הזאת, אנחנו נבין מה קרה ביום א' בראש השנה. ואז נתחיל עוד פעם ללכת מיום א' ונראה מה קרה הלאה. בינתיים צריכים ללמוד רק את הסרטים בתשובה. ואת השופר כמובן. ולראות מה תקיעת השופר שהקיצה אותו מתרדמתו, ופתאום הוא צריך לתת לה מה קרה אז. כי רחל, כשמקבלת השלמת כלים, חייבת לקבל ממנו. פה לאה קיבלה ביום ראשון, אז לא הייתה בעיה. אפשר גם בלי תקיעת שופר. מה יהיה אחרי תקיעת שופר? היא תהפוך להיות פתאום קטנה או גדולה? הרי היא מקבלת מצד אחד ממנו, מצד אחד היא מקבלת את מה שהיה בנהי דאימא שהוא נתן לה לתת לו. וזה יהיה רק דרך מעבר, זה נראה בשיעור הבא. איך מקבלים את העצמאות למרות שהיא באה ממנו, איך מקבלים את העצמאות הזאת בלי להפר את היחד? זה קשה מאוד. לא חייב תקיעת שופר כל פעם, אבל טוב, נראה כבר. נראה מה זה, נראה מה תקיעת שופר ליום ב', נראה מה התפקיד של יום ב' וכן הלאה. הנוקבה, במסע של הדורמוזיה של הזירנפין, היא גם צריכה לקבל מבחינת פנימיות. גם היא צריכה להיות בדורמיתה, למה לא מדבר על הדורמיתה שלה? של מה, של נשמה? היה ממנו, זה לא היה שלה. היא עוד לא נפרדה ממנו להגיד שזה שלה. היא הייתה עדיין דבוקה אליו. היא נחשבת אפילו לקטנה אחור באחור במצב הזה. כי כל הדינים, תענו הגבורות שהיא קיבלה, שהיא קיבלה ממנו, הן גבורות של קטנות. רק אם היא עולה למעלה ומקבלת מצד הגבורות של אבא ואמא, אז יש לה עצמאות, אז היא מרגישה גדולה. שאלה ראשונה, אילו בית בחינות נסירה ישנן לנו כבר? שאלה שנייה, כיצד הנקבה יכולה לקבל ישירות מאמא שלא על ידי זירה אנפין? שלוש, הסבר מה הכלל של הבחינה העיקרית, כאשר שני פרצופים הופכים להיות אחד, ואת השינוי בין אבא ואמא ומלכות. ארבע, מה מקבלים זעיר אנפין ונוקבה בתוספת ויורדים עם זה למקומה? חמש, הסבר, מהו שבית דברים אלו שהם נתינת הגבורות בה ועל נסירה נעשו כאחד? שש, הסבר, מהי עצמאות? עד כאן היום, תודה רבה.